זה העבודה הגדולה ביותר של ראש השנה. ותמלוך אתה השם לבדיך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו. מה זה וידע כל פעול כי אתה פעלתו? כל אחד שעשה פעולה בחיים שלו. אלא אח שלי, ראית את החוק? שחקתי אותה. ראית איך הצלחתי? איך הצלחת? 10 אצבעות לי יש, הוא שר חשיר. 10 אצבעות יש לך? מי נתן כוח לאצבעות שלך לזוז? מה אתה אומר ביום כיפור אח שלי? לך אלי תשוקתי? מה אתה אומר שם? לך ידיי, לך רגליי, ובימחי תכונתי. מה אמרת? הידיים שלך, הרגליים שלך, רגע, אז מה שלך? כלום. אז מי אתה שאתה אומר לי 10 אצבעות ואני עשיתי ואני קניתי ואני בניתי? אני. 0 מאופס! ויראו אותו כל אפסי הארץ. אפסים אנחנו. אז מה? מלכות השם! מלכות השם זה אין לי רצונות, אין לי בעיות, אין לי כלום, יש לי רק רצון אחד.